חיפשנו כבר בערוץ את ההמבורגר הטוב ביותר בישראל, את השווארמה, הפיצה, הפלאפל ואפילו החומוס. ועכשיו הגיע הזמן שנחפש את מסעדת השיפודים הטעימה בישראל. בואו נתחיל. כפרה עליך, אתה מריד לי את הידיים, אני לא מצליח לצלם. סבא עזרא, מכיר? סבא עזרא, אני לא מכיר. המייסד של המסעדה, המייסד של המקום. אנחנו הולכים למצוא את מסעדת השיפודים הכי טובה בישראל, והסרטון הזה הולך ללכת ככה. אנחנו הולכים להגיע למסעדות של שיפודים ולבקש את השיפודים הבאים: שיפוד פרגית, שיפוד אנטריקוט, שיפוד קבב וגם שיפוד כבש. אבל במקום הראשון שאנחנו נמצאים בו, שזה בעזר ובנב עזור, אין כבש, אז ביקשנו במקום זה לבבות. טוב, אז הגענו לעזר ובנב עזור. אקספינר היה פה בעבר, אני פעם ראשונה פה, ואני חייב להגיד לך, זה מדהים אותי כמה המקום הזה זול. השיפודים פועלים 11 שקל חוץ מהאנטריקוט שהפתיע אותי שזה הגיע ל-30 שקל. בכל אופן, זאת מסעדת פועלים לגמרי. המקום פה נראה ממש... עמך. הלאפה, החומוס והסלט. מה? שקל מתחת הלאפה. יחשבו ששתלנו את זה, נשמע שלא. בכל אופן, אני רוצה שניתם כל אחד שיפוד ונגיד מה אנחנו חושבים. אנחנו הולכים להיות פה בהרבה מאוד מקומות היום. וואי, הכל פה גם מפלסטיק, גם הסכום, גם הצלחות. וגם הכל זה בהגשה עצמית, אין מצרים, אין פה שום דבר. טוב חבר'ה, אנחנו ניתם את הקבב דבר ראשון. טעים לי, הוא הסיסי, הוא במידת העשייה הנכונה. אני רואה שקבבים מאוד צרופים ועושים אותם well done. כמות הירק היא בדיוק כמו שצריך. וזה קבב שעולה 11 שקל, וזה מאוד מפתיע. בואו נבדוק את הפרגיות. הפרגיות דווקא לא כל כך מטובלות, וזה טיפה מוריד לי ומבאס אותי. אני אוהב ששמים כזה תבלין של הלאה, של פפריקה ודברים כאלה. אבל אני מנסה לאתר אם זה בשר קפוא, נטו בגלל המחיר. כמו ניתן את הלבבות שנייה. כאילו, הכל פה די סבבה, אני לא מרגיש שזה אוכל מזעזע. אני ציפיתי את האמת להגיע לכאן ולעשות רוסט על המקום. אם אני לא טועה, זה מסעדת השיפודים הכי מפורסמת בישראל. יש להם 6,500 דירוגים בגוגל מפות, שזה באמת הרבה. ועכשיו האנטריקוט, שזה תכלס השיפוד הכי יקר שהזמנו מהם. האנטריקוט לא טעים. לא? קמתי אנטריקוטים הרבה יותר טעימים. זה בשר קפוא לדעתי. בוא ניתן פה ניגוף בחומוס, שזה תכלס דבר מאוד חשוב. בכוונה בחרנו בסרטון הזה בדברים שבאמת ישראלים אוהבים: חומוס, צ'יפ, סלט, אווירה, שיפודים, דברים מאוד עממיים. החומוס זה חומוס של סופרים, מרגישים. הוא גם הגיע הישר מתוך המקרר, הוא הרגיש לי מאוד קר. בגדול, כל השיפודיות בארץ לא מכינות את החומוס של עצמן, שזה דבר רגיוני, כי הם מכינים בשר, זה המומחיות שלהם. אני מכיר מקומות שהחומוס שם הרבה יותר טוב, אבל בגדול, החומוס גם נחמד סך הכל. מה אתה חושב, שון? חומוס דיפולט, אחי. צ'יפס, גם טעים. בכל אופן חבר'ה, אלו היו עזר ובנב עזור. תכלס אין לנו למה להשוות אותם שון, כי זה המקום הראשון. אז בואו נעבור ישר למקום הבא. טוב, אז שיפודי עזרא ובנב עזור היו נחמדים, אבל בעיקר בגלל המחיר המשתלם. המקום הבא שלנו הם שיפודי ציפורה הראשון לציון, אחת מסניפי הדגל של רשת המסעדות המפורסמת הזו. טוב חבר'ה, אנחנו במקום השני היום בשיפודי ציפורה בראשון לציון, וכבר כמו שאתה רואה שון, אנחנו ברמה אחרת לגמרי. יש לנו אשר הצלחות אמיתיות, סכום אמיתי, שפע של סלטים, חומוס שנראה הרבה יותר אסתטי מהחומוס שאכלנו בפעם שעברה, וגם לאפה שמכינים פה במקום. אני צילמתי שהיא חמה וטריה ומרגישה לי הרבה יותר איכותית מהלאפה הקודמת. אם אתה שיבחת את הלאפה של עזר ובלאפ, פה זה ברמה אחרת. בוא ניתן את הניגוב ההתחלתי. וואו, רמה אחרת גם על הפה, יותר קריספית. החומוס הרבה יותר טעים, זה חומוס עם חינה קצת פה במרכז. בכל אופן חבר'ה, יש פה סלטים בשפע, אבל מן הסתם המקום הזה גם יותר יקר. אם שיפוד בעזר ובנב עלה לנו 11 שקל, השיפודים פה מגיעים ל-36, 37, 38 שקל, שזאת קפיצת מדרגה של פי 3, אבל כמו שאתם רואים, יש פה הרבה יותר בשפע. אתה היית מעדיף לשלם פי 3, שזה לא עכשיו לפשוט רגל, כן? אבל היית מקבל כזאת חוויה עם מלא כאילו סלטים ואוכל, או שהיית דווקא הולך ל-11 שקל? אני אגיד לך מה, אם הייתי הולך זוג, כנראה שהייתי הולך לעזר ובנב. אם הייתי רוצה את כל השפע הזה, הייתי בא עם כל המשפחה, כאילו. אתה הולך עם כל המשפחה שלי לעזר ובנב? כלום כסף אחי. בגדול יש פה מלא סלטים, אנחנו לא נצליח לטעום את כולם, אבל בוא ניתן פה בקטנה. יש פה את הסלט קרוב אדום במיונז. טעים לי, אני מת על קרוב אדום במיונז. גזר. וואו. טעים.
לפני שישבנו כאן דיברתי עם בעל המקום, הוא סיפר לי שכל הסלטים טריים, ותכלס, נראה שהוא לא חרטט אותי כי זה באמת הרגיש לי טעים וטרי. הבשר הגיע, יש לנו פה את כל השיפודים, ביקשתי גם כאן שיפוד כבש, אבל משום מה גם כאן הם לא מרגישים כבש, יש לך מושג למה זה? אולי זה יקר מדי? נראה לי, אני כבשים נכחדו מהעולם, נראה לי. אז גם כאן אנחנו לקחנו שיפוד של לבבות, אז בוא נתחיל עם הקבב. פה אני רואה פחות ירק, אתה יודע? בוא ניתם? אין איזה דיף רציני. זה מרגיש עסיסי, טעים, שני מאוד טעימים, אבל ההבדל במחיר פה זה פי שלוש. בוא נגיד, אם הייתי בוחר, לפחות, בקבב, הייתי הולך לעזר ובנם, נטו גל המחיר, אבל פה, את האמת מרגיש לי טיפה יותר טעים, זה מרגיש. תלוי למה אתה מסתכל, פה אתה גם מקבל אווירה. עזר ובנם אתה מקבל אווירת חתולים. בוא נלך על הסטייק, תראו איזה חתיכות סטייק. חתיכות פה גם הרבה יותר גדולות. טוב, מבחן האנטריקוט. הרבה יותר טעים מעזר ובנם. זה גם טיפה אדומה, את רואה את זה? מרגיש לי הרבה יותר טעים, הבשר גם אדום יותר, שאני יותר אוהב את זה, זה כבר עניין של העדפה. מה אתה אומר? מבחינת קרנצ'י הוא יותר קרנצ'י, הבשר עצמו המרקם יותר טוב, אבל מרגיש לי שהוא תפל, כאילו אין תבלינים אחר. בגדול, בסטייק, אתה שם סך הכל כאילו מלח גס, אם אתה רוצה, אתה יכול גם להוסיף פלפל, אבל כאילו הרוב לא מוסיפים. עכשיו אנחנו עוברים אל הפרגית. אני כבר לא טועם, אני די נחנקתי. אנחנו בשיפוט פרגית, וכבר אפשר לראות שהם לפחות השכילו לשים תבלינים על השיפוט פרגית, שזה כבר עליית מדרגה בשבילי. השאלה עד כמה זה עסיסי. היא גם נראית יותר מסיבית מהפרגית של עזרה. יותר טעים לי. הפרגית יותר גדולה, יותר עסיסית. הטבלון יותר טעים. עכשיו אני שם לך את השיפוט של עזרה ואת השיפוט הזה. יש פה איזה פי שלוש הבדל מחיר. אני חושב שאפשר למצוא מחירים גם של מקומות ברמה שלהם ב-25 שקל שיפוד, ולא ב-30 ומשהו. ואנחנו במבחן האחרון, במבחן הלבבות. מעניין אם באמת יהיה הבדל? מרגיש יותר רך. בגדול ציפורה הביאו נוקאוט לשיפודי עזרא ובנה. באמת, כמעט בכל פרמטר צחום עושה יותר טעים. הסלטים יותר בשפע. סלטים גם יותר טעימים. השיפודים יותר טעימים. האווירה יותר טובה. האווירה יותר טובה, אלא אם כן תואב עם חיות וכאילו חתולים ברקע. אבל הבדלי מחירים משמעותיים. האם הייתי מעדיף לשלם כאן יותר? התשובה היא כן. בואו נעבור למקום הבא. המסעדה הבאה שלנו היא מסעדת סמרקנד באור יהודה. אחת ממסעדות הדגל של העדה הבוכרית, ואומרים שהבוכרים מבינים דבר או שניים בעל האש. טוב, אנחנו במקום השלישי להיום, המסעדה הבוכרית הראשונה להיום, אבל אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל זאת המסעדה הבוכרית הראשונה בארץ ישראל. היא נוסדה בשנת 1995, קוראים לה מסעדה מסעדת סמרקנד. הוא במקום מאוד עממי, מקום ממש באווירה הבוכרית, אני ממש מת על זה, אני מרגיש שאני חוזר לילדות שלי. והלחם שמגישים פה למשל, זה לחם בוכרי שהם חרכו אותו, קוראים לזה ליטושקה. החומוס, האמת, נראה ממש נחמד. ויש פה מגוון של סלטים, הם לא מפוצצים כמו בציפורה, שאת האמת שזה לא נראה לי דאונרייד, זה לא מינוס. בזמן שאנחנו ממתינים לבשרים, נטעם את הסלטים. אתה תמיד תואם את הסלט קורו ובנלי הזה. אני מת על זה. תנסה את זה, זה נגיד נראה לי יטריות שווית. זה לא נוראי, אבל אני פשוט לא פן של זה. בוא נטעם את החומוס. תעשת את המומנט מלמעלה. החומוס פה, אני אוהבת את הטעם לבי שהוא נותן לי, הוא טעים, הוא... רק אני פחות אוהבת שהוא קר. בואו נראה אם נמצא את המסעדה הראשונה שתתעלה את הציפורה. יו, זה בוער! וואו. וואו. טוב, חבר'ה, הבשרים הגיעו. את האמת, להביור הזה, זה נראה לי סתם תכלס לפוזה. לא, זה בדיוק נגמר. וואלה, זה בדיוק לזמן המתאים. אנחנו דיברנו לפני זה על האווירה במסעדות שהיינו, כי אצל עזר ובנב זה ממש מרגיש כזה שכונתי, ציפורה יותר מדי פנסי, וזה בסופו של דבר מסעדת בשרים ושיפודים. פה האווירה היא אווירה בוכרית, אני אישית מת על האווירה הזאת. זה תכלס המקום הראשון שיש בו כבש. כל מקום שהלכנו אליו, הם דווקא לא מרגישים כבש, שזה אני שמח. בואו נתחיל דווקא בכבש, סבבה? טעים יום, מה אתה צוחק? יאללה, אני רוצה שגם את תטעמי. קחי את הפרגית. טוב, הבשר פה הכי רך שאכלתי בכל היום. וואו. יותר טעים לי מציפורה. אנחנו טעמנו בינתיים את הכבש ואת הפרגית. וואלה, המקום מסתכל עליי כזה ככה כל רגע שאני אוכל, ואני מרגיש שכאילו מקווים אליי, אקדח לי או לא אגיד משהו טוב, זה יהיה רע, אבל לשמחתי זה באמת היה טעים. המחיר של הפרגית פה 28 שקלים, שזה מחיר לדעתי הוגן, הוא ממש ביקש שניתם את השיפוד הזה, שאת זה הוא הוסיף לנו. לא, זה האנטריקוט הרגיל. רגע, זה האנטריקוט, אז איפה הרולדה? בוא נעשה את הרולדה. זה פילה בקר עם שומן כבש, מעובב, זה הסוכריה שלהם, ככה הם קוראים לזה. מאוד מעניין. טעים לי. הם לקחו רצועות של פילה בקר, חתכו אותם דג, גלגלו אותם, עם שומן כבש בפנים מגולגל. זה באמת משהו שחובבי בשר חייבים לנסות, אני ממש נהנה מזה. זה מגולגל עם השומן, ממש רואים את זה. בוא נראה את שון תואם את זה ומביא ביקורת. אני בתור ילד גדלתי על שומן כבש ובשר וזה... בוא נראה. הוא בשר, בקר.
עם שומן כבש. וזה טעים. וואו. אם בבית תעשו על אש ותעשו סטייק, ואז תיקחו שומן כבש, תאכלו באחד, תצא גם אותו דבר. טוב, את הקבב, כמו שאתם רואים, זה לא הגיע ככה. אני אכלתי בשביל התאמנל, הבאתי כזה ביס בשיפוד. חזק. את הקבב הם מכינים עם בצל, כמו שאתם רואים, יש פה רצועות של בצל. מרגישים את העסיסיות. צ'יפס הזה נראה כמו צ'יפס שמתגנים מהסופר. אבל יש פה שוס קטן בצ'יפס הזה, שזה רוטב שום. אני לא בטוח בנוגע לזה. הוא אמר לנו. כן, זה שום, אני לא בטוח כמה זה טוב, אבל... בכל אופן, אני אתם את הכל ואני אגיד לכם בסוף איך זה היה. טוב, אז טעמתי הכל ואני יכול להגיד לכם, מבחינת סלטים יש פה מבחר שהוא חמוד. הסלטים הם טעימים, הרגיש לי שבציפור הם היו טיפה יותר טובים. מבחינת הבשר, הבשר פה לוקח די בקלות אפילו. מינון נכון של באמת, כאילו של יחס של שומן ובשר. הביאו לי גם לטעום את המנת השפולוב הזאת כאן. תכתבו לי בתגובות, באמת זה מעניין אותי. כמה מכם ניסיתם אוכל בוכרי בספציפית פלוב? לא נראה טוב. טעים מאוד, בוא נעבור למקום הבא, אני מתפוצץ. ועכשיו, מסעדה בוכרית נוספת ואחרונה. לא מהכי מוכרות בארץ, אבל קהל הלקוחות שלה נאמן ואוהב את האוכל שם נורא. מסעדת ירושלים, ששימו לב, שוכנת בעיר לוד. טוב חבר'ה, אנחנו במקום האחרון להיום במסעדת ירושלים בלוד. ואני אגיד לכם תכלס, בדרך כלל בסרטוני אוכל שלי אני הולך למלא מקומות, אבל כאן אני פשוט מפוצץ מהאוכל. אז זה יהיה המקום האחרון, זאת גם מסעדה בוכרית, מסעדה אותנטית. הסלטים פה הם לא בשפע כמו במקומות האחרים. המחירים פה, מהסתכלות, במקום השני ציפור היו הכי יקרים. את הציון המשוקלל לסלטים אני אגיד לכם בסוף, אבל בינתיים אנחנו מעל 40 דקות כאן, הבשר עדיין לא הגיע. אז פעם בא שאתם תראו אותי, זה כשהבשר מגיע, ובערכת משלכם זה יקר. אבל בשבילנו זה נצח נצחים כנראה. אחרי נצח נצחים שאנחנו מחכים לבשרים, אחרי שהשולחן שלנו כבר ערוך עם סלטים, נחשו מה, הבשר סוף סוף הגיע. טוב חבר'ה, אחרי נצח נצחים האוכל הגיע, זה לקח בערך נראה לי 50 דקות, משהו כזה. שמים פה בצל, הם שמים פה עגבניות, והם שמים פה חציל מטובלן עם כל מיני פטרוזיליה ודברים כאלה. רגע, זה אנטריקוט, נכון? אני... כן, אני מבין את זה נכון. אני משוכנע שהאנטריקוט הזה זה דווקא מבשר קפוא, ואני חושב שזה הדבר היחיד שהוא מביא פה, מבשר קפוא. כל השאר נראה טרי. הפרגית טעימה לי, פלוס מינוס ברמה של ציפורה, אבל מרגיש לי. אהבתי בשמרגן, הפרגית פשוט נמוכה לי בפה, כאילו בחיים לא טעמתי פרגית כזאת רכה. השאלה אם הפרגית פה טעימה יותר מציפורה. אני חושבת שכן. אני טעם את הקבב באמת. אז אני אהבתי את הקבב, אני חושבת שהוא הכי טעים. נאכלתי הרבה קבבים גרועים בחיים שלי, אבל דווקא הקבבים בסרטון הזה הם ממש מוצלחים, אפילו בעזרה ובנה. באמת הקבב פה מאוד מוצלח וטעים. בואו נעבור לכבש. את כל הסרטון האוכל אני תמיד מצלם ברצף, כי ככה אני הכי בשבונג וזוכר את כל הטעמים. זה מאוד קשה, כפר הלחם תשתמשו בשנייה מהחיים שלכם, תרדו למטה לכפתור האדום איפה שכתוב וירשם כמנוי, תלחצו וירשם כמנוי, תהיו מנויים לערוץ, תשאירו בלייק, זה ממש עוזר לי. הכבש פה דווקא נראה לי יותר טעים, את יודעת? תגיד, כבש לא עושה לך פלוצים? אחרי פלוצים מטורפים הכבש. מה זה מטורפים? בוא ניתן את החומוס, ודווקא חומוס של ציפורה היא הכי מוצלח, כי אני משוכנע שזה המקום היחיד שמכין את החומוס לבד. טוב, יאללה. שאלה אם החומוס הזה יותר טעים מהסמרקן. כן. טוב חבר'ה, אנחנו הולכים לסיים פה את הארוחה, בגדול זה נורא טעים. אנחנו נעבור עכשיו לסיכום הכולל של ארבעת המסעדות שהיינו בהן, ונגלה מי במקום הראשון. מבחינת המקום הרביעי בסרטון, אני חושב שכולנו נסכים שעזרא ובניו היו פחות טובים מבחינת איכות הבשרים והחוויה. השיפודים שלהם מבשר קפוא, המקום לא היגייני כל כך, אבל what you pay is what you get, כמו שאומרים, במחיר של 11 שקל לשיפוד, אני הייתי אוכל שם לגמרי נטו בגלל המחיר הזול. בנוגע למקום השני והשלישי, הייתה לי דילמה באמת קשה בין מסעדת ירושלים לשיפודי ציפורה. הקבב של מסעדת ירושלים היה נפלא לטעמי, הכי טעים מכל המסעדות שבדקנו, הוא ממש נמס בפה. הצ'יפס שלהם לטעמי, הצ'יפס הכי טעים שטעמתי בשיפודיות היום. מה שהרס למסעדת ירושלים זה דווקא המחירים שהיו גבוהים מאשר חוץ משיפודי ציפורה, וזה שהיינו צריכים לחכות 50 דקות עד שהאוכל הגיע. לעומת זאת, בשיפודי ציפורה, הטריות של הפרודוקטים הורגשה, החומוס שמכינים במקום היה לי הכי טעים, השקעה בלהכין הכל מאפס, הטבון שהם מופיעים לאפות בעזרתו מוסיף לחוויה, והלאפות יוצאות נורא קריספיות. המגוון הרחב של הסלטים שהם מכינים במקום מוסיף לחוויה. יש כאלו שלא אוהבים לשחות באינספור סלטים, אבל אני נהניתי מזה. והבשרים היו איכותיים, עסיסיים, והכי חשוב, מבשר שהוא איננו קפוא. מה שפחות אהבתי בשיפודי ציפורה אלו המחירים הגבוהים יחסית לשיפודיות. בסך הכל שיפודים זה משהו עממי, אבל בגלל העיצוב המושקע וכמות העובדים שמתפעלים את המקום והסחירות בראשון לציון, המחיר הגבוה היה לי הגיוני, אבל עדיין אני עדיף לאכול במקום יותר עממי, כל עוד הבשר יוצא מושלם. בסופו של דבר החלטתי לתת למסעדת ירושלים את המקום השלישי ולשיפודי ציפורה את המקום השני והמכובד. והזוכה הגדולה של הסרטון היא מסעדת סמרקנד שנמצאת באור יהודה. הסלטים היו לי נורא טעימים, הבשרים הרגישו לי טריים כל כך שהם נמסו בפה. הקבב היה נורא טעים,
הפרגית נמסה לי בפה, והרולדה שעשויה מפילה בקר שמגולגל עם שומן כבש היה פשוט מעדן. שימו לב שגם המחירים היו זולים יותר גם ממסעדת ירושלים וגם מציפורה, מה שעזר להם לזכות במקום הזה. הדבר היחיד שלא נהניתי ממנו בסמרקנד זה דווקא הצ'יפס שאותו הם לא מכינים בעצמם, וזה חבל. צ'יפס שמשתמשים בו זה צ'יפס שעובר טיגון ראשוני, ואז נשלח אל הלקוח לטיגון הסופי. למקום הזה המחמין נורא צ'יפס מתפוח אדמה אמיתי שמקלפים ומתגנים בעצמם, ואז כל החוויה הייתה יוצאת מושלמת. תודה רבה שנשארתם איתי עד לכאן, תרשמו לערוץ במידה ואתם חדשים, תשאירו בלייק ויאללה ביי. למה לי אתה מביא את הגדול? אני בחורה גדולה, צריך להביא דברים גדולים. סתם, סתם.